אמר רבי שמעון, אתנינן, דקן ברא קודשא בריחו עלמא. גליף בי גליף בי, דרזה מאמנותם. גותירים ברזיל אלאים. דתמן כולהו כימין ולשימין בגבין ונשמתין דלתלון גופה והיה על מה כולהו סלקין ומתעתרן תמן ויתלון נוכתין למחמא להתענג גוין וגאי לעד יקרה נועם אדוני ותמן התמליין מכל כיסופה דנערי דפרסמונה דחייה סתים בגבי ויתגניס בלסנקה זה נאו לסינר זה נאו לחובר נסגין זה נאו להתחזר להלחד השעין ועוסמין בעילנין וחומר Oh, I'm
ربنا كعودنا بحام بمشريتا دلتاتا كمادات أمير شير هالشيريم أشير لشلمو لملكا ودشلما دلي أتبار ربما وأتبار زيغان أتبار Adman, Rabbi Man, Mawal Ma, Deatim.
Adbash Razad Ishmael Kadisho, Darazad Dirgi.
ليت عطرا كنيست إسرائيل ميغو رتيخا إلا دختيم كشمخا إلهيم كن تهيلتها Yeah.
טוב. כל אחד מהמצטלמים נפגעה טוב בבתי שבת, היו עורך בביתו, בקריאת הזוהר, שיבה או בננה, והשמחה הייתה כל כך גדולה. לעולם הישקע, כשמגיעים את הספר הזוהר מבית הכנסת, למרבה הפלד, ומתאמים אותם בהיכל. מוציאים אותם בתהלוכה עד לביתו של האדם שבו היו הולכים את קריאת הזוהר. ושוב, היו משאירים את הזוהר בביתו של של האדם כדי שיתברך הבית, וביום ראשון מחזירים את הזוהר הביתה. הרב ממן, שהיה בבוכרה, היה מרוקאי, הוא העביר את קריאת הזוהר. המבחנים של המרוקאים שונים קצת מהמבחנים של הבוכרים, אבל המכנה משותף, רגש, התרגשות, אהבה לדברים הקדומים, אהבה לזוהר הקדוש. כתוב בספרים הקדושים שגם אם אדם לומד זוהר ואינו מבין מה שכתוב, זו מעלה גדולה. אבל אני רוצה לדבר כמה דקות על הערך תענית דיבור. כידוע, בימים האלה עורכים תענית דיבור. מה המשמעות של התענית הזאת? כידוע, תפילת 18 ארוכה מאוד. 18 ברכות, וברכה אחת למינים ולמלשינים, 19 ברכות. במרבה הפלא, התפילה ארוכה מאוד. ראיתי פעם באיזה מקום אשכנזי אחד התפלל ושמתי לב רבע שעה. הוא מתפלל את התפילה, היא ארוכה. במה חותם את התפילה הזו? למרבה הפלא, אלוקיי, נצור לשוני מרע ושפתיי מדבר ממה. מה לא חכמים לחתום דווקא לגבי שמירת הלשון? מה הסיומת הזאת? מה החתימה הזו? לדעתי נראה לומר דברים שבקדושה תאריך בהם כמה שאתה יכול. לימוד תורה, תפילה, התפילה בלימוד התורה היא מערך עליון. אבל זה חוק, כאשר אתה מסיים את התפילה ואתה פונה לעסקיך, אלוקיי, נצור לשוני מרע. נזהר בדיבור. הדיבור הוא ערך עליון. כתוב היה אדם לנפש חיה, התרגום כידוע אומר, לנפש מומה ללה. הדיבור, המילול, הוא ערך עליון. הוא המבדיל בינינו לבין הבהמה לבין החיה. האדם יכול להביע את דעתו במסעות הדיבור, לא כן הבהמה. ולכן, עלינו לדעת כל מילה ומילה, להעריך אותה, לקדש אותה. לחפש חיים בספרו תורת הבית, אומר רעיון נפלא. אומר בשם הגר"א, וגם הרבה אחרוני אמרו, כל מילה ומילה שאדם לומד תורה, הוא מקיים מצוות עשה. שלא אומר אדם, כשאני לומד כל היום כולו, אני סך הכל מקיים מצוות עשה של משילותם. ולמקם אותם, לא ולא, כל מילה ומילה. אבו יתברך חנן את האדם בחוכמה יתרה. כידוע, כל מילה ומילה שאדם מוציא מורכבת מהרבה הגאים. למשל, ההגאים שמוציאים בלוב, בחך, בשיניים, בשפתיים. הוא אומר למרבה הפלא, אדם כשאומר את המילה הזאת, הוא לא חושב איך להוציא אותה. אוי לו לאדם אם הוא צריך לשים לב, שהאות הזו מביא לשיניים. או מהלשון, היה לוקח לו הרבה זמן. אבל התברך נתן לו חוכמה כדי להרבות בלימוד התורה, שכל מילה ומילה שיוצאת מן הפה, למרות המורכבות שבה, שהיא מורכבת מהרבה הגאים, אבל בכן האדם מוציא אותה. הוא אומר לחפש חיים. אבל תשים לב, גם אם אדם חס ושלום, מתבטל ומדבר הבל עם שטויות, כל מילה ומילה לא תעשה. והדבר הזה מבהיל. לעומת מה שאמר לפני כן, שכל מילה של התורה היא מצוות עשה, הרי שכל מילה מיותרת, כל מילה של דיבור שאינו קשור בתורה הקדושה, הוא עובר על כמה אלפים. הוא אומר, אדם הולך בעולם הבא, ופתאום מוצאים לו חבילות של עבירות, קרונות של עבירות. שואל האדם, אני לא עשיתי את כל העבירות האלה. אמרו, כל מילה ומילה שהייתה מיותרת, כל מילה ומילה שלא הייתה בדברי תורה, הנה, כולם התאספו לתוך הקרונות האלה. ולכן רבותיי, להעריך את הדיבור. אמרתי פעם, הדבורה, הייצור הזה שנקרא דבורה, גזור מהמילה דבור, דלת בית רש, משום דיבור. היא מדברת כל הזמן, מזמזמת. מה קורה לה אחר כך? לאור קצף, ואחר כך מתפגרת, מתה. ללמוד מהדבורה הזאת, לא לדבר יותר מדי, כי חס ושלום על יש בו יבוא. ולכן על האדם כאמור, לקדש את הפה. אבי זל היה אומר, ככל פה לכי יודע, מה זה כל פה לכי יודע? כל הפה כולו, כל מילה ומילה שאתה מוציא מן הפה היא קדושה.
לא לדבר דברים שבחולים. הרמב״ם בפרק, לגבי פרקי המחקרת של זין, הוא אומר, הוא מדבר על ערך הדיבור. אפילו הדיבור המותר ימעט האדם. אומרים, היה איזה גאון שהיה אומר, אני מקנא באילמים, באדם שהוא אילם. שאלו אותו, הוא אילם, מה אתה כל כך מקנא בו? הוא אומר, האילם הזה לא עובר על לשון הרע, לא מדבר בשטויות והבלים, וזה ערך עליון. ובכן, נלמד, לדעת להיות שתקנים, לא להגות במילה. בדברים שדוגשה להגות, שדלתם לבניך, ומתם אותם. אבל עם תום הלימוד, עם תום התפילה, אנא, תזכור את הפה, תשמור על הפה. לשון הרע, תצחי משמרת הלשון, כל כך מדבר על שמרת הלשון. אבא, כולם ביחד, נלמד בימים האלה הקדושים, שבהם אדם צריך לעמוד את פיו. עינוי הפה הוא קשה ועינוי האכילה. קשה לאדם להוציא מילה מפיו, ואדם הוא רגיל לדבר. אבל ביקשו מאיתנו חכמים, לדעת ללמוד, לדעת לשמור על הפה, ויעשו בעזרת השם, שיקוי הבנות, שהלימוד הזה שלמדנו היום ילמד אותנו, יורה לנו את הדרך הטובה, לדעת למעט בגיבוד ולהרבות בלימוד התורה. ירצו בעזרת השם, שמאורך מאורה כזה נפלא, אני כל כך מרוגש, אני ילדותי, הרבה שמעתי את הזוהר הקדוש, ילדותי, אבל האווירה הזו כל כך יפה, הניגודים הנעימים של הבוחרים מרגשים, ירצו בעזרת השם, שנתעלם על המעלה, וכאמור, נשמור על הראשון.